חז"ל לימדו אותנו, חברותא או מיתותא, האדם שאין לו חברה, הוא מת. אין לו חיים, אין לו חיות, אין לו... אני הכרתי ביהוד איזה זקן אחד תימני, קראו לו מורי יעקב. ככה קראו לו מורי יעגב. הוא היה בגיל 85, אני הייתי אולי בן 27, 8, הוא היה נותן לי לחיצה ביד, הוא היה שובר לי אותה. היה לו כוח, אני אומר לכם, זה לא יד, זה מנוף. אני לא ראיתי דבר כזה בצעירים. אבל זה חזק. יום אחד אשתו נפטרה. בריא כמו שור, אני אומר לכם, שור. אין, לא, לא יודע מה זה מחל. אני... אין, הבן אדם דורא אותו ממש חזק. חזק, חזק, בכל ממד אפשרי. מרים, סוחב, הולך, להקיא, לא מקלות, לא כלום. הולך כמו אריה. עובד בגינה, אתה בתור צעיר, עובד כמו, אתה מת. אין דברים כאלה. רבותי, אשתו נפטרה? אחרי שבוע הוא נפטר. הוא לא יכל לשרוד את זה. הוא היה כל כך דבוק אליה, אף אחד לא הבין. אבל עדיין נפטר. האנשים אמרו, זה לא ימות. תדעו לכם שקשר בין בני אדם זה חיים. אדם שבודד, זה... אין לו בשביל מה. אין לו על מה להילחם אפילו. וכשאנחנו מדברים על חברה, רבותיי, כמו שאמרתי, אנחנו מדברים על מציאות של חברים, אהבה, נתינה, הכיף שלה ביחד, לא פירוד אלא אחדות. ואחד הדברים, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה בתורה הקדושה הזו, ואתה תצווה את בני ישראל, אחד הפירושים תצווה זה בלשון צוותא, תאחד אותם, תגרום להם לאחדות, תגרום להם להבין שאני צריך אותך ואתה צריך אותי, וכולנו צריכים האחד את השני, ואי אפשר לחיות לבד.